משהו? למדתי שבלי 4-4 אפשר לעלות. עכשיו אנחנו יכולים לראות מה אפשר לעלות פה. מה אתה עושה פה? עולים פה? אתה חוזר, האוטו לא? מה אתם אומרים על העלייה הנחמדה הזאת? מה אתם אומרים על העלייה הזאת? מה זה שמה אבל? שמה? זה קורס למתחילים או? שמה אני לא יודע. זה קורס למתחילות, בוא נראה. שמה למעלה. שני יחד. קודם כל, עוד לא למדנו לנסוע על קיר. פה אתם עומדים לעלות על הקיר למעלה. כי פה לפניכם גם נסעו, על הקיר. קיר אמרנו. את זה אני לא צריך פה. האבנים פה לא במקרה. פה הקטע שהאחורי, הקדמי, עולה על האבנים. האחורי צריך להגיע לאבנים האלה. קשה מאוד לראות את התמונה. אנחנו עוברים פה שמאלה על הקיר הזה, אתם רואים פה משאלה? אתם עולים פה ממש על הקיר. אוקיי? מי שיחליק, יחליק. זה אחרי שאמרת שפג'רו קל לו להתהפך. מי שיגיע לחריץ הזה לא יצא ממנו. פה. אם תגיע מאחורי לפה, אתה לא יצא ממנו. בואו, בואו. אנחנו עולים פה למעלה. זה חלק, זה רטוב, הציפורים קורות לכם. בואו, בואו. אתה עולה פה לדופן, שימו לב. אני אעמוד פה על האבן, אני קיר. אוקיי, אני קיר, אתה לא יכול לעבוד על האבן, כי זה יחתוך את הגלגל. לכן אני עומד פה, אל תיגע בי. עכשיו, פה יש כמה אפשרות לעלות. אני רוצה לעלות עד למעלה, אוקיי? אפשרות אחת לעלות מפה, אפשרות שנייה לעלות משם. שם, ביום רטוב, זה בעייתי כי זה חלק. אתה יודע שחור, זה צמיגים שחליקו. לא נעלה משם היום. אנחנו עולים מפה, שחשוב לי מאוד שגלגל ימני יהיה על האבן. שיקפוץ על האבן. אולי נשים לו באבן קטנה. אם אני נמצא פה, אני בורח מהעץ, אני לא רוצה סרטות בצבע, אחרי את האישה תתרגז עלינו, אני יכול לבוא לפה עכשיו. כדי שהגלגל הימני שלי יעלה על האבן, לפה. איפה אני שם את הימני? פה? על זאת. על זה, על הגובה פה. על זה? לא, לא, על הגובה פה. פה ועד כאן. כן, אני מקרב לכאן. איפה שאני עולה? זה הרוחב שלך. כאן, אני עולה עם הימני פה. עולה פה למעלה, אבל מה יהיה לך פה? פה יהיה לך בעיה, כי פה יעמוד הג'יפ שלי. יפריע לך לנסוע. קחו בקרנות חילוץ, אוקיי? אני אגיד לכם דבר אחד, כדי לפשל אתכם. טריוס דור אחד עלה. טריוס דור שתיים עלה. בלי להוציא אוויר. מי לא עלה? אין אף אחד, לא קרה שמישהו לא עלה. סובארו, דאציה דאסטר, רקסטון, עלו. הבעיה היחידה היא, חבר'ה, 60% תלוי בג'יפאי. 30% בצמיגים. מי שקובע את הסוג של הצמיגים וכמה אוויר זה אתם. 8% בכפתורים, רק 8% ו2% אתם רואים אותו? זה הרבה. למה? כי רק הוא קובע שכל הכפתורים באמת יעבדו לכם.